אוקיי, אז המטרה היא כרגע להראות כיצד פועלת סביבת הפיתוח על הטלפון הסלולרי, הסביבה שבה הילדים בעצם עובדים ומתכנתים, לומדים לתכנת ולומדים לפתח אנימציות. אז הלהבה שרואים במרכז המסך היא בעצם מראה שהסביבה מוכנה. הילד רואה את זה וישר כבר האש של היצירתיות נמצאת בו, ואפשר להתחיל לתכנת. אז במקרה הזה אני רוצה להתחיל ולתכנת ולהראות איך אני גורם למודל להיות מוצג על המסך ולעשות לו איזושהי אנימציה. אז נתחיל. דבר ראשון, אני מגדיר את המודל שלי. אז במקרה הזה אני לוקח אחד מהמודלים הידועים, סינבד. סינבד המלאך. ואני מספר למערכת שזה מודל. הדבר הבא, זה סינבד מודל, זה משול לקלאס במדעי המחשב. הגדרנו איזשהו קלאס. עכשיו נגדיר מופע של הקלאס, מופע של סינבד. לצורך העניין נגיד, לצורך העניין, שה-D הוא סינבד. מה שעשינו עכשיו, אחרי שהגדרנו את סינבד, הגדרנו מופע של סינבד. ה-D הוא סינבד, מופע אחד של סינבד. אם אני אריץ את זה, בואו נראה מה יקרה. הנה, מופיע לנו המודל התלת-ממדי של סינבד. המופע האחד שנקרא ה-D מופיע כרגע על המסך. עכשיו בואו ננסה קצת לסובב אותו. פשוט נגיד לו להסתובב, rotate. עדי, נקודה, rotate. נסובב אותו סביב ציר y 360 מעלות. y פלוס 360. ונעשה את זה בחמש שניות. בואו נראה איך זה נראה. הנה סינבד מסתובב על המסך בצורה נורא פשוטה. הילדים עושים את זה בקלות, הם מיד רואים משוב מיידי למה שהם עושים, זה מדליק אותם, הם נהנים מזה, וגם לומדים הרבה דברים, למשל על צירי התנועה, מה זה מעלות, מה זה מהירות, מה זה הגדרה של איזשהו קלאס ומה זה מופע שלו. בשלב הבא אני יכול לעשות גם אנימציה של השלד. בואו נראה איך זה נראה. לדוגמה, בואו נבקש ממנו, מהמודל שלנו, מהסינבד שלנו, לרקוד. אז עדי, שזה המופע. נבצע פעולה של ריקוד. במהירות של 0.5. תכף נריץ. אז מה יש לנו כרגע בארבעת השורות של התוכנית שלנו? הגדרה של סינבד, מופע אחד שלו בשם עדי, סיבוב 360 מעלות, ובסופו של דבר גם אנימציה כלשהי של השלד, אנימציה של ריקוד. בואו נראה את זה קורה. הנה זה קורה, סינבד עושה את האנימציה שלו, עשה את הריקוד שלו, הילדים קיבלו משוב, וכך אפשר להוסיף עוד ועוד ועוד שורות לתוכנית, לבצע אנימציות, לשתף בין הילדים, וכמובן שעל הדרך אנחנו לומדים הרבה מאוד מושגים ש... מקרבים את הילדים לעולם התכנות. עד פה ההדגמה להפעם. ביי ביי.